קשת המן, לבלב ופרח כמו במטה קסמים. כל אחד בסעיניו פרחים, וניחוח הפרחים בסיים את האוויר בכל מקום. הקיסר טיפל בגנים שלו במו ידיו, עד כדי כך גם מו הפרחים. אבל הקיסר היה זקן מאוד, חובה הייתה למצוא יורש לכתר. אבל איך לבחור? איך? הפרחים, אמר הקיסר, הפרחים יבחרו. צם מלכותי פורסם ונשלחת בקבורות בכל הכנסים. הקשיבו, הקשיבו, ילדי סין! עליכם להגיע מיד לארמונו של הקיסר. שם בארמון יקבל כל ילד וילד זרע מיוחד של פרח. הילד שיצמח את הפרח היפה ביותר יהיה הקיסר! כמה נרגשים הם היו.